אדוני יושב ראש הכנסת, כנסת נכבדה, אדוני יושב ראש הכנסת, כנסת נכבדה, מה הם כישורי הישרדות? אני מצטט כישורי הישרדות, אלו הכישורים הנדרשים במצבים א-נורמליים, קיצוניים כגון אסון טבע, התרחקות מאולצת מציוויליזציה או אנרכיה. במקרה שלנו, אדוני, אלו הכישורים הנדרשים בכדי להקים ממשלה צרה וסקטוריאלית על ידי מי שרק לפני חודש, חודשיים, שלושה, הוכתר כמלך הבלתי מעורר של מדינת ישראל. אפשר לומר, חבריי חברי הכנסת, שהעונה החדשה של הישרדות, דני, מתחילה היום. ומה שעצוב הוא שאין מדובר בממשלה הנמצאת בשלהי כהונתה, כי אם בממשלה הנמצאת טרם השוואתה, אחרי משא ומתן כושל שניהלת, אדוני ראש הממשלה, אחרי הזלזול הבוטה והבוז שהפגנת כלפי מפלגות הבית היהודי, ישראל ביתנו ואחרים, רצת אחוז אמוק לחיקן הנוח והיקר מאוד של הסיעות החרדיות. ושלא תטעה, חברי הטוב, חבר הכנסת גפני, זה לא מתוך אהבה. פשוט יצא לכם שם של מפלגות שאפשר לקנות אותן בדמים רבים. ובהסכמים קואליציוניים חסרי תקדים. אף בחבריך לסיעה, אדוני ראש הממשלה, אתה מפגין זלזול. הם נאלצים לאסוף מהתקשורת בדלי ושבבי מידע לגבי עתידם הפוליטית. כי מה הם בעיניך אם לא נתינים שאפשר לעשות בהם כרצונך? כהרגלך התחלת משא ומתן בתרועת מלך וסיימת במכירת חיסול, ויתור והתקפלות חסרי תקדים, שמוכיחים לנו עד כמה אתה מחויב לכיסא ולא לשליחות. אחרי כל אלה אתה נלחם הערב, אדוני ראש הממשלה, להציג ממשלה הנשענת על רוב דחוק של 61 חברי כנסת, ובדרך לכך אתה מעגל פינות, מכופף ורומס כל מה שאפשר, מותח את האתיקה והמוסר ואמון הציבור עד כדי קריאה ומיאוס. הצבעת החירום היום היא ביזיון לא רק בשל העובדה כי כל מטרתה אינה אלא רווח פוליטי ותשלום אתנן פוליטי. באמצעות תפקידי שרים נוספים, סגני שרים, שרים אקסטרה במשרדים, באים מכהנים שרים, וכמובן שרים בלי תיק, כמו שאמרנו, שרים עם לשכה ומנגנון, רק בלי עבודה. ההצבעה היא ביזיון בעיקר בשל הזלזול באזרחי ישראל שמתבוננים בך ומבינים באמת מה חשוב לך. נבחרת בתוצאה ראויה ואפילו מפתיעה, אך אתה עושה בבחירתך שימוש לא ראוי. אבל אתה יודע מה, ביבי? אצלך שום דבר לא מפתיע. לא מנהיגות, לא נחישות, לא עמידה על העקרונות וטובת הציבור, במקום זה רק הישרדות, הישרדות והישרדות. ההצבעה היום, חברים, היא מבחן אמון ראשון שמעביר ראש הממשלה את חבריו לקואליציה, חבר הכנסת בנט. מבחן בו אתם נדרשים לנשוך את שפתותיכם, להחריש את אוזניכם, לעצום את עיניכם ולבלוע את העלבון, ולהוכיח למלך עד כמה אתם נתינים אמינים. ורק לאחר מכן הוא יקדם את חלוקת השלל. מביש, מבזה ולא ראוי. ככה זה רבותיי. זה מה שצפוי לנו, לאד... אדוני היושב ראש. קואליציה צרה עם ממשלה רחבה. ובכל זאת, אדוני היושב ראש, אני מאחל הצלחה לכל יושבי הבית הזה, לטובת כלל אזרחי ישראל. תודה רבה.